כן, כן, חבר'ה, שלום, צהריים טובים לכם מאקשן פארק. וסרמן בדרכים מאחל לכם שיר. אנחנו נהנים פה ממוזיקה ברמה מטורפת, דרך אגב. Время за сладолет. Вкусен и разхлаждащ. Ванилов или шоколадов. Посетете сладоледената къща. It's ice cream time. Delicious and refreshing. Vanilla or chocolate. Visit the ice cream house. Самое время для мороженого. Вкусного и освежающего. Ванильного и шоколадного. Посетите дом мороженого. Хава лахем על הזמן איזה רעש. בואו תקבלו את הנוף כאן של הבריכה עד שיורדו קצת את העוצמות כאן. חבר'ה, אז כמו שראיתם, וסרמן בדרכים שותה, נהנה, קבל סאטלה, למה לא? מגיע לו פעם אחת, לא? מה עוד אני אגיד לכם? חבר'ה, השעה עכשיו צהריים ביום רביעי הגדול כאן באקשן פארק. אתם מוזמנים בחום, בכיף ובאהבה, וגם בקפיצה של הבן אדם לבוא באמת בחום, באהבה, לענות מפארק מדהים, זול הזול, הכי זול שיש, הכי זול בארץ, ממש אני מרגש ערוץ הקניות לרגע. מה עוד אני אוסיף, צופי פייסבוק, יוטיוב, ואינסטגרם, לרגע ברח לווסרמן המילים, מרוב הסאטלה, נו, בגלל שיש סאטלה חברים, אז בגלל זה זה ככה. מה עוד אני אוסיף, חבר'ה, מחר אנחנו נמשיך את הסאטלה מן הבריכה בגרסת אקווה, לא, אקווה, לא, נס בר אקווה פארק, למה ברח לי המילים, אני לא יודע. טוב, חבר'ה, זה בגלל המוזיקה, בגלל זה, הכל סאטלה, כל הזמן סאטלה, בלגנים, כמו שצריך. מה אני אגיד לכם, הבירה נמצאת ממש פה על הרצפה, אתם רואים אותה פה. פשוט כיף, כיף, חבר'ה, הרעש, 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 הורס את וסרמן, הוא לא יכול לעשות ספירה אפילו מרוב הרעש. מה עוד, מה עוד, חבר'ה, מה עוד? מה אני אגיד לכם? בואו נעשה לכם סיבוב קצת, עד שנוכל איכשהו קצת להירגע מהרעש הזה. כל זמן, לקחתי פעם. הפעם חבר'ה לקחתי מקום עם המון מוזיקה, עם המון סאטלה באוויר, אז שיהיה לנו לחיים. כאלה ששומעים אותי עם כל הצעקות שאני עושה כאן בקור. מה עוד חבר'ה, הרגליים של וסרמן פשוט נשרפות מהחום. אנחנו נקפוץ רגע לבמה, שם יש שקט, אתם רואים את הבמה הזאת כאן מצד שמאל? לשם אנחנו נלך ופשוט נאמר לכם חבר'ה, שאם אתם רוצים לענות בזיל הזול בפחות כסף, אוקיי? בחודש אוגוסט של 2017, שוב צ'יר, זה המקום, תראו איזה נוף מצד ימין ומצד שמאל, והחתיך המרכזי עם הבירה והסטלה שעלתה לו לראש, וסרמן בדרכים. אין פשוט מה לומר, חבר'ה, אתם רוצים לענות? תבואו לאקרו פארק, עזבו אתכם לנסוע למקומות רחוקים והרבה קונקשנים, באים לאקרו פארק, כולל אקרו פארדייס פארק בנסבר, ונהנים, חבר'ה, אתם ראיתם, אני מצלם מכל הכיוונים, גם בפארקים, גם במטוסים, גם שאני נח באמצע כבישים מהירים ככה בפארק, מה צריך יותר מזה? תגידו לי, אתם. אני לא יכול להמחיש לכם, צופים, כמה הסאטלה עלתה לי לראש, אבל כן, אני ממש בסאטלה, ואני מקווה שזה יעבור וזה לא ידפוק אותי בערב. אבל בגדול, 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 אני מאוד נהניתי. אז חברים, 5 דקות ו-11 שניות של סאטלה, עם הבירה של גולדסטאר. וסרמן יאחל לכם המשך שבוע מטמטם. המשך שבוע יפה, באמת. אני מקווה שאני ארגיש רק טוב מכל הסאטלה הזה. תראו, אני פשטתי את כל הבקבוק. מה מי? אז בקיצור, מה עוד אנחנו נוסיף? תבואו, תבלו, תקבלו סאטלה עם וסרמן בדרכים או בלעדיו, מה שאתם תחליטו. אני שומע וקורא הרבה הרבה אנשים באים לבולגריה, ורנה, בורגס וגם סופיה, כי זה זול, זה נוח, זה קרוב וזה משתלם. אז חברים, עם הנוף היפה של אקווה אקשן,
וסרמן יסיים את הסרטון המטורף הזה ב-5 דקות ו-11 שניות אוטוטו של סאטלה מן השטחים בגרסת אקווה אקשן פארק. אין לי מילים חברים, סוף סוף אני מאושר גם ב-2017. אנשים טובים, חמים, סטלנים, כיף, מוזיקה, מחר נעשה קצת דנסים, אז הולך להיות באמת באמת טוב. מה עוד חברים? זהו, אני כבר על הבמה, אתם יכולים לראות פה את אקווה נברס כתוב פה, אתם רואים את זה? אז הולך להיות באמת באמת נחמד. טוב, חברים, אני חושב ש6 דקות של וידאו בגרסת פול HD מגיע סוף סוף לסיומו. אז המון תודה שצפיתם, נהניתם, פרגנתם בפייסבוק, ביוטיוב, באינסטגרם, בכל האמצעים הקשירים, רק עם וסרמן בדרכים, וזה רק באקווה אקשן. זהו, חברים, נגיד את זה באנגלית וגם ברומנית. Goodbye to you, thank for watching. לארי ודרי, בונו סרה, רומנש, ראיתי גם הרבה רומנים פה, אז היה טוב. חברים, גם רומניה גרים בבורגס, כן, כן, זה פארטי פרומוס, גם רומנים גרים ברומניה. משחק מילים שכזה. יאללה, חבר'ה, 6 דקות ו-40 שניות, אפטר של סרטון סאטלה מן הדרכים באקווה פארק, מסתיים באמת עכשיו באופן סופי. שיהיה לכם יום טוב. והמשך צהריים מצוינים. שירס, יאללה, ביי ביי.